פרק כ. וישמע פשחור בן אימר הכהן, והוא פקיד נגיד בבית אדוני, את ירמיהו ניבא את הדברים האלה. ויכה פשחור את ירמיהו הנביא, וייתן אותו על המהפכת אשר בשער בנימין העליון אשר בבית אדוני. ויהי ממוחרת, ויוצא פשחור את ירמיהו מן המהפכת, ויאמר אליו ירמיהו, לא פשחור קרא אדוני שמך, כי אם מגור מסביב. כי כה אמר אדוני, הנני נותנך למגור, לך ולכל אוהביך, ונפלו בחרב אויביהם, ועיניך רואות, ואת כל יהודה אתן ביד מלך בבל, והגלם בבלה, והקם בחרב. ונתתי את כל חוסן העיר הזאת, ואת כל יגיעה, ואת כל יקרה, ואת כל אוצרות מלכי יהודה, אתן ביד אויביהם, ובזזום ולקחום, והביאום בבלה. ואתה פשחור, וכל יושבי ביתך, תלכו בשבי, ובבל תבוא, ושם תמות, ושם תיקבר, אתה וכל אוהביך, אשר ניבאת להם בשקר. פיתיתני אדוני ואפת, חזקתני ותוכל, הייתי לשחוק כל היום, כולו לועג לי. כי מדי אדבר אזעק, חמס ושוד אקרא, כי היה דבר אדוני לי לחרפה ולקלס כל היום. ואמרתי, לא אזכרנו, ולא אדבר עוד בשמו, והיה וליבי כאש בוערת, עצור בעצמותי, ונלאיתי כלחל ולא אוכל. כי שמעתי דיבת רבים מגור מסביב, הגידו ונגידנו כל אנוש שלומי, שומרי צלעי, אולי יפוטה ונוכלה לו, וניקחה נקמתנו ממנו. ואדוני אותי כגיבור עריץ, על כן רודפי ייכשלו ולא יוכלו, בושו מאוד כי לא השכילו, כלימת עולם לא תשכח. ואדוני צבאות בוחן צדיק, רואה חיליות ולב, אראה נקמתך מהם, כי אליך גיליתי את ריבי. שירו לאדוני, הללו את אדוני, כי הציל את נפש אביון מיד מרעים. ארור היום אשר יולדתי בו, יום אשר ילדתני אמי, אל יהי ברוך. ארור האיש אשר בישר את אבי לאמור, יולד לך בן זכר, שמח שמחהו. והיה האיש ההוא כערים, אשר הפך אדוני ולא ניחם, ושמע זעקה בבוקר, ותרועה בעת צהריים. אשר לא מוטטני מרחם, ותהי לי אמי קברי, ורחמה הרת עולם. למה זה מרחם יצאתי, לראות עמל ויגון, ויכלו בבושת ימיי.